חברים, ממשיכים בבייבלייד איקס, והיום אנחנו בבייבלייד מספר 3, שזה סטארטרד וויזרד אירו. אירו, כן? וויזרד אירו, אז אנחנו צריכים לראות פה איזשהו קוסם כזה. זה 380, לא, זה 480B, אז 4 נקודות מגע ו-80 גובה, הוא אמור להיות יותר גבוה מהקודמים, כנראה, I guess. יאללה, בואו נפתח אותו, כבד כי זה סטארטר, אז הוא גם מגיע עם המשגר הבסיסי. וגם עם התכת. כולם עם מתכת, שזה אחד הדברים היותר יפים בבליידים האלה, רק כדאי לפתוח אותו עד הסוף. אגב, עוד משהו שאני רוצה להראות לכם, איתי שקטה תוציא בינתיים. מה שאני רוצה להראות לכם, שגם פה מגיע ברקוד, אוקיי? ולמי שיהיה את הביילוגר החדש, שזה בעצם הגיים פאס, יוכל לסרוק את הבליידים האלה לתוך המשחק. הבעיה היחידה היא שהמשחק הזה הוא זמין רק תכלס ביפן, כנראה שאפשר לראות APK, אבל הכל ביפנית, אין תרגום, זה לא הולך להיות הדבר הכי נוח. אז את המשגר נשים בצד, יש עוד כבר מלא משגרים פתוחים, אין טעם לפתוח את זה. מה שמעניין אותנו זה כמובן לא לחתוך את הזירה, ולהוציא את הבייבלייד החוצה, עדיין בייבלייד קטנצ'יק. אופה, זה כמו כל החדשים. עכשיו, בואו רגע נדבר על הטיפ שלו, על הביט, אוקיי? כי אז מה היה לנו? היה לנו את ה... אדרן סורד שהוא היה התקיפי נטו, אחר כך היה לנו את הלי סייף שהוא גם התקיפי אבל לא נטו, ועכשיו, וזה קטע מוזר, אוקיי? יש פה ביט שהוא עגול, שזה לי זה אומר הגנתי, אוקיי? אבל משום הם טוענים שזה סיבולת, וזה קצת מטריף אותי, כי כאילו אני מתייחס אליו כהגנתי. אולי הגנתי זה יש הטיפה שהוא בדיוק שטוח פה קצת, לא יודע. עכשיו אנחנו רואים פה מין סוג של קוסם, אוקיי, פה מסתובב, כן, הכל פה מסתובב, נכון, כל העסק הזה נכון, אוקיי. וזה הראצ'ט שלו, אוקיי. שוב, זה לא אומר לי כל כך הרבה, כי אין לי עוד מספיק ניסיון עם כל הדבר הזה, אז בואו נכניס אותו לגמרי. הנה, יש פה נעילה אחת, אין פה כמו זה. אגב, הביט פה קצת יותר צר מהביטים האחרים. אוקיי, בואו נכניס עוד אותו. או, הנה הקליק, ויאללה, בואו נשגר, נראה איך זה יהיה. 3, 2, 1, גלגל אותה. הנה, הוא מרוכז באמצע, שזה די סיבולתי בקטע הזה, אבל בגלל שהוא מעוגל, אני עדיין חושב שהוא יותר הגנתי. איתייקה, תבחר לעצמך בייבלייד, כחול או אדום? אדום. אדום. יאללה, אז איתי לקח לעצמו את ה-Hell Sight. לך תזכור את השמות האלה, אנחנו רק עדיין בהתחלה, מה שנקרא. אני מתגעגע לעונת הגד. מוכן ועודק, 3, 2, 1, גלגל אותה. אוקיי. וואו, טוב שפספסת אותי. וואי, איזה מכות. אני עייף. הזירה מאוד מאוד מגניבה. אתה סיבולת, יש לי יתרון. מעניין אם לי יש יתרון. כן, סיבולת. לא, אבל אני אגן... לא משנה. כן, הוא אמור להיות סיבולת, אבל בוא נראה, אני נראה די עייף. וזה עדיין מסתובב, מי פול קודם? יפה. 1-0. בסדר גמור, יש לך עוד 3 נקודות עד שננצח. אתה פשוט צריך לעוף לפה. 3, 2, 1, גלגל אותה. אתה חייב להיכנס בי, זה מה שאתה צריך לעשות. איזה מגניב השיניים, איך זה מקפיץ את הבלייד קדימה, זה ממש מגניב. אוקיי, סיבולת זה טוב לי. אגב, אם אני באמת הגנתי, כמו שאני חושב, אז זה היתרון שלי כמובן, נגיד אותך. יפה, 2-0. זה עדיין לא נגמר. יאללה. איזה מגניב לי. 3, 2, 1, גלגל אותה. בטח, וואו, 2-2, מגניב, תוציא לי אותו שם, ככה זה עובד. תראו, זה הרבה יותר תחרותי עכשיו, אין כבר, אני אתנפץ לכם הבייבלייד ונגמר. יש פה ממש קרבות. 3, 2, 1, גלגל אותה. יש? לא. אז זה 2-2 כרגע, נכון? טוב מאוד, אם עכשיו זה יישאר ככה זה יהיה 3. לטובתי, כמובן. לא. איזה יופי שהזירה שקופה, רואים היטב. אוקיי, 3-2. אני צריך להעיף אותך. אתה חייב להעיף אותי. אם תעיף אותי בכלל החוצה, זה יהיה סוף הדרך בשבילך. כאילו, סוף הדרך בשבילי, אבל סוף הדרך. בשבילי, הוא יעוף עליי. 3, 2, 1, גלגל אותה. וואו, יואו, מה זה? אהבת לי מה? זה פועל, אהו. הנה, וואי, תקשיב. קיבלת 3 נקודות, כמה זה? 6. ניצחתי אותך, כן. וואו. תקשיב, זה כיף. ממש כיף. וואו, אז בעצם עכשיו אנחנו ראינו את סטארטר וויזרד
אירו 4. וחבר'ה, רק שתדעו שיש עוד סטארטר אחד, אנחנו בונים פה רמזור, חוץ מהכחול, יש לו אדום צהוב, והנה האחרון שיהיה בעצם בסקירה הבאה, חברים. אז ספרו לנו מה אתם חושבים על הבייבלדים החדשים, ואנחנו נתראה בסקירה הבאה. להתראות, חברים. ביי.